עושה כלוב. לכן מי שנעל ביתו לשמורה והיה עוף או הצליב בתוכו, והוא לא יודע כלל שיש שם עוף או צליב, וכן שנעל נודע לו, אין מחייבים אותי לפתוח הדלת, אלא ישראל נעול עד חשיכה כדי שיבוא ביתו על הצליב או עוף משם. ואתה מפני שכאשר נעל, ביתר נעל, שלא היה יודע שיש שם צבי או עוף. אבל אם היה יודע שיש שם צבי או עוף ובא לסגור הדלת אסור, אף על פי שאין מתכוון לצוד אותם, אלא כוונו לשמור ביתו, מכי מחר נהר כי בוודאי ניצור. אם הצבי היה קשור ועומד, מותר לו לנעול ולפתוח, לפתוח ולסגור את הדלת כרגיל. אם אחרי שהוא סגר, הצבי פתח את הקשר שלו, או שהתוכי ישתחרר מהכלוב שלו, ועכשיו הוא מטייל לך פה בתוך הבית, אז אסור לך לפתוח את הדלת. כי אם תפתח את הדלת, אז אסור לך לסגור. ואם, נניח, חזרת לבית הכנסת, אתה פותח את הדלת וסוגר, אתה רק סוגר את הדלת ורואה, אויש, התוכי ברח. והתוכי ברח לפני שפתחת את הדלת. אז זאת אומרת שכשסגרת את הדלת, אז אתה צדת אותו. האם נגיד לך, תפתח את הדלת כדי לקלקל את מה שעשית? לא. כיוון שכשנעלת, נעלת בהתר, כי אתה הרי לא התכוונת בשביל הצדה הזאת, אז מותר לך להשאיר את זה ככה, כמו שהוא, שישאר לך בתוך הבית, ניצוד ועומד, מוצאי שבת, תבוא ותתפוס את ה... אסור לצאת בבית שלך. מה? אסור לפתוח את הדלת? מותר לו לפתוח, אבל אסור לו לסגור. אם הוא יפתח, אם אסור לו לסגור. איך? אתה צד אותו. אבל הוא כבר היה צד. הוא לא ניצוד לפני. הוא לא ניצוד. הוא בתוך החדר, בתוך הבית. אבל אתה פותח את הדלת. אבל הוא יברח בתוך הזה. הוא יכול לפתוח, הוא יכול לברוח. כן, יברח. הוא לא רוצה שהוא יברח. לא, אני לא תפסתי אותו. אני לא ידעתי שהתוכי הזה מבינים אותו חבר שלנו. נוח לך בזה? למה אתה... תוכי שלו, תוכי שלו. נכנס, עזוב, נכנס לך תוכי יפה לתוכי לבית. לא שנכנס לך, שפה. סגרת את הדלת, מה זה תוכי יפה? פה אתה רוצה בו. לא, אתה לא ידעת, אחרי שסגרת ראית אותו. אתה אומר, מוצא שבלי, אני אקח אותו. משהו אחר, זה יש לך פועל את זה. תתפלל לערבית יחיד בבית. במקרה הטוב, אולי זה שחרית. אבל אם זה תוכי שלו, הוא רצה לו, הוא נצא לפני התוכי. יכול להיות שבשעות, יכול להיות שבימות בחורף הכל חולים אצל צינה. אם לא נוח לך בזה שהוא ניצוד שם והוא נמצא בבית שאתה לא יכול לתפוס אותו בבת אחת אלא תצטרך לרדוף אחריו עוד, אז יהיה לך פסיק רשב דרבנן, דלה נחלה והכל חולים אצל צינה, הכל חולים אצל קור, אז יהיה מותר לך לסגור לפני שבאמת לא נוח לך בתוכי הזה. הוא לא יחזור אבל. בסדר, אבל למה אני אפשר לדעת לסגור, אני נקרא עכשיו שאני צד כבר לפני שבת? הוא היה ניצוד בתוך הכלוב שלו. מה משנה, זה משנים כבר בתוך הבית. בטח. למה? אתה תפתח את הדלת כשהוא בורח לך פה? רגע, אני שואל, אתה תפתח את הדלת? לא, לא. הוא ניצוד, מה זה משנה? הוא ניצוד, הוא יש לו את הבית. אבל אם עכשיו זמן, להניש את הבן אדם? איך? להניש את הבן אדם שברח לו. אבל אסור, לא, אבל אסור לך לצוד, אתה צד אותו בשבת. מותר לי להכניס אותו. אני לא יודע, הוא ניצד אותו לפני שבת. אני לסגור את הדלת. באתי חשבון הבית. לא של הבית, של הבית בסדר.
כי זה לא כמו אבל תרנגול שזה הכלוב שלו ואפשר להכניס אותו. לא יודע, לא יודע, אותו. אולי יבוא לבד, זה יבוא לבד. אם תשימו שם אוכל הוא יבוא לבד. כמו שאתה אומר, אבל השאלה אם יש שגור על הרוח. מה, שם שאתה היום בסיים. עובדים ככה, אתה מגיע שם ככה. שלא יקרה. כסוגמאים. צעדים חוזרים בחזרה לבית. כשהוא יוצא לברוח, הוא לא יעזור לך. זה מאמץ גדול בשביל לתפוס אותם. אז אני אקרא שהוא חוזר לבד. כמו התרנגולים, הוא יחליט שהוא יברח, הוא יברח. אבל הוא חוזר לבד. רק שאלה מה עשית. יש דיר של כבשים. וצריכים להכניס את הכבשים שבתוך הדיר לתוך המקום של החליבה של אותו שאתה. מי החליבה? בפרות. במקרה לי החליבה. בפרות זה חליבה. אצלי זה להיכנס לדיר, אתה פותח דלת. אבל אתה לא צריך אותם בשביל לאכול עליו. צדה אסורה בשבת גם אם זה לא בשביל לאכול. אם אתה רוצה לראות את הפרצוף של הכבש, גם כן אסור לצוד. אבל תשים לחליבה בשביל שהקריאו את החליבה הזאת. איך? הקריאו את החליבה בגלל הצער שלו על החיים. אבל הכבשים האלה הם נמצאים במקום שאתה יכול לתפוס אותם בבת אחת, לא? מה זה במטה? כן. מה כן? הוא נמצא. הם אלף כבשים בתוך זה איזה. ביד אחת. לא ביד אחת. בשחייה אחת. בשחייה אחת, אני עושה ככה, אני לא יכול לתפוס אותו. מילא ירוץ לך ל... מה ירוץ לך? המקום שלו קטן שמה. לא, מה הקום הקודם שלו? דיר. תלוי. דיר, אבל מלא כבשים. כולם יברחו. שלמה. כמו... הרב, אבל הם הפרות, הם נכנסים לבד, שיהודה סופר עושה ככה, ונכנסים לבד למקום שלהם. הוא לא צריך לרדוף אחר כך. הוא לא עובד שם בשבת. יש לספר לא עושה את זה כבר שני. הוא לא עובד שם בשבת. לא, לא עובד בשבת, אבל הוא אפילו ביום חול. הוא לא צריך לרדוף בשבת. בסדר, מה השאלה עכשיו? אם מותר לו להכניס את זה לתוך המקום הצער. למה, דיבה? או שהוא נכנס להכניס, לתת להם אוכל, הוא פותח את הדלת, שלגר וסוגר אותה. נכנס לדיר בשבת, יהיה מותר רק... לא, הרב, זה חלק מתהליך של החליבה. הוא חייב לזכות לחלוט כמפות מהלילה. השאלה היא, עם הכבשים האלה שמוציאים אותם למרעה, לאיפה הם חוזרים אחר כך? לדיר. אז הם חוזרים לבית שלהם. הם חוזרים לבית שלהם. מה לא, מה אתה חושב? זה דרך ללא חזרה. מותר אסור. אז מותר. מה זה אומר? תראה, זה... הוא ניצור כבר אומר. אני עכשיו נכנס לדיר. אני יכול לסגור אחרי את הדלת? כן. זה מה שאומרת מכולם. הוא ניצור כבר אומר. דיברת על בתוך חדר. מה? אבל זה לא ניצור כבר אומר. אבל זה בעלי חיים ביתיים. זה ביתי, בעלי חיים ביתיים. אולי יש לו את המלך של יום. לא, בסדר, אבל אם הוא ייקח אותם עם רועה. רואה יחזיר אותם בחזרה לדיר, הם יחזרו? רואה יחזרו, זה הבית שלהם והם יחזרו? אה? אז זה חוזרים, זה נקרא, בעל חי, ביתי. זה בעיה? מה? מה שאני אצאתי פה כאילו יכול. אתה יודעת, אתה תדל את זה פה, אז בואו, נכון? נכון? זכינו לסיום מסכת לתחילת בין הזמנים אפילו לפני בין הזמנים אז דיברנו עם רז הוא קיבל על עצמו לסיים מסכת וברוך השם זכה לנצל את הימים ימים בין הזמנים ואשרי מי שרואה תורה באומנות נקייה כתוב. נכון? לא כתוב פה? חבר. תניא רבינו הרי אומר, מניח אני כל אומנות שבעולם, ואני מלמדת בנית התורה, שכל אומנות שבעולם אין עומדת לו, אלא בימי ילדותו, אבל בימי זקנותו, הרי הוא מוטל ברעב. אבל תורה אינה כן עומדת לו לאדם בעת ילדותו ונותנת לו אחרית תקווה בעת זקנותו.
בית אל ביתו מר אומר וקובע השם יחליף הכוח ויעלו עבר כנשרים ולקנותו מר אומר עוד יום מצוות השנים רעננים עדרן הלך מסכת קידושין מרח חלן נעצן הלך מסכת קידושין לעדה חלן לא תתנשא מנך מסכת קידושין ולא תתנשא מנן לא בעלמה עליהם ולא בעלמה דעשה עדרן הלך מסכת קידושין מרח חלן נעצן הלך מסכת קידושין ודעתה חלן לא תתנשא מנך מסכת קידושין ולא תתנשא מנן לא בעלמה עליהם ולא בעלמה דעשה עדרן הלך מסכת קידושין מרח חלן נעצן הלך מסכת קידושין ודעתה חלן לא תתנשא מנך מסכת קידושין ולא תתנשא מנן לא בעלמה עליהם ולא בעלמה דעשה ויצאו לפניך, אדוני אלינו לעבודנו, פקירת ארתך, מלכנו בעולם הזה, ותהי עמנו לעולם הבא, חיינה בר כפפה, רמה בר כפפה, נכון בר כפפה, אחי בר כפפה, אבא מרי בר כפפה, רפם בר כפפה, רכיש בר כפפה, סרוכה בר כפפה, עדה בר כפפה, דרו בר כפפה. הרי מנה אדוני אלינו את דיברת ארתך, בפינו ובדם מחוות ישראל, ואני, כולנו נחות אצלנו את ישראל, מחוות ישראל, כולנו ילדי שמיך ולמדת תורתך, מויבד לך כמנה, מצוותך גיל עולם מילי. יהי לי ביתי מחוקיך למען לא אבוש, למען לא אשכח מכבודיך, כי בם חייתני ברוך אתה ה' עמדני חוקיך, אמן אמן אמן, צל עבד. מודים אנחנו לפניך ה' אלינו אבותינו, ששם בחלקנו ומבזוי את המדרש, ולא שם בחלקנו ומבזוי כי רענו שלנו משקיעים מהם המשקיעים, עלי משקיעים לדברי תורה ומשקיעים לדברים מטלים, עלי עמלים בין העמלים, עלי עמלים מקבלים שכר ובין העמלים אינם מקבלים שכר, עלי רצים ומרצים, עלי רצים לחיי הרמב"ם ומרצים לבאר שחת, שלמה רצו אלוהים תורדים לבאר שחת אנשי דעים ירומה ותוציא ימיהם ואני אבטח בה. יתנו לפניך אדוני אלוהי, ישם זה הרבה נתן לבדק הכיבוש ולגח את עזרי להתחיל מסכת וספרים אחרים ולסלמם ללמוד וללמד, לשמור לעשות וכלב כל יותר מפרדך באהבה, ולזכות כל התנאים ומורה לפנות החכמים יעמוד לי ולזרים. ואנו ולזרינו שלא תמות כשת התורה, מפינו מפי זרינו וכדר עזרינו עד עולם. יתקדם בנו ותלכך ולמדותך ושכורך תשמור עליך, ולפיד אותה כפתקי בי ראוי עמיך ועושים אחד שנות חיים. עוד תמים מבינה ושמונה של הכבוד, השם עוד לא נשים לכם רחם ושלום. קדיש על ישראל, נגיד עוד מה, חמש דקות שלי שלי. ישר נגיד עוד. צהל ישראל. טוב לי, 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 ט